שלום חברים, בוקר טוב, תכירו את הכלב שלנו, כלב פוינטר, כלב צייד, הוא כלב מאוד אנרגטי. אם אתם אוהבים ספורט ויש לכם מלא זמן פנוי, זה כלב בשבילכם, ואם לא, אז לא. כלב הזה יכול לרוץ שעתיים והוא לא עייף. וואו, תהנו, איזה כיף היום, איזה שמש, איזה ים. חברים, מאחל לכם סוף שבוע נעים, good vibes only, אוהבת אתכם, ביי ביי.